שמעתי את הבוקר מטפס על הקריסים, ראיתי איך לרחוב בלט צונח החמסים, הרגשתי איך החום נשאר תלוי בין העצים, איך קפאו פתאום כל הפרחים בעציצים, לבעל המיילל תינוק בסטונגל סיב אליו, ממול שומעים קונצרט של שכן על הפסנתר, והחתומים מייללים בצל גדר, כבר 36 בצל, והטלפון אינו חדל מלצלצל, החמה מעל רותחת, השכנה מעל צורחת, איזה מזג רוח מן מצב אוויר, שתבוא הרוח בכל העיר, השכונה נשברת פה מהחום, איזה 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 יום היום. שמעתי איך עולים גלי עדים מן הכבישים, ראיתי איך זורמים פלגי זהה מאנשים, הרגשתי שאביר וגב של אביר וצד הביר הוא מצב הרוח, הוא ממש בלתי סביר, שום השכנה מעל מכה בשצת השטיחים, רוכל קורא בזול והכל מתחיל לזול, תנו לי רק דבר אחד לשתות, לשתות הכל, כבר 36 בצל, והטלפון אינו חדל מלצלצל, החמה מעל רותחת, השכנה מעל צורחת, איזה מזג רוח מן מצב אוויר, שתבוא הרוח בכל